אז זו תלמוד עשר ספירות חלק ג', אנחנו נמצאים באות דלת קטנה בעמוד קוף זין, בעמוד ב' גדולה בפרק ב'. אומר, מה נקרא למעלה קצת שנתחבר לעניין, אומר, ואומנם משם ולמטה, דהיינו ממסד האצילות ולמטה, אין אינסוף עצמו מתפשט, רק הערה יוצאת ממנו דרך מסך, והוא כי המסך הוא פרגוד המבדיל בין אצילות לבריאה. כנ"ל, הנה מחמת אותו ההכאה, איזה ההכאה? של אור העליון המגיע עד שם, עד המסך, והכה בו, הכה בפרגוד ההוא. אז הוא קרא לו פעם פרגוד ופעם מסך. פרגוד, יותר הכוונה היא לאותו צד של הקושיות שבמסך שלא נותן לאור לחדור דרכו. ומכוח אותם היו צפירות דאצילות שהגיעו עד שם, והכה שם באור שלהם, הנה, וזה עוד דלת, אומר, נתנוצצו מהם אורות ועברו דרך מסך. הוא לא אומר עברו, אלא נתנוצצו. את המושג נתנוצצו, אנחנו רוצים להסביר. אז הוא אומר, בעוד דלת, הופעת אור חוזר מכונה בכל מקום בשם התנוצצו. אבל זה קצת קשה. אור חוזר לבד, למה זה התנוצצו? אלא צריך לומר, שניצוץ זה אור חלקי. במובן היותר רחב, כל אור של חסדים הוא אור חלקי מאור החוכמה. אור החוכמה זה אור הכללי שניתן לבריאה, שבא לרצון לקבל, שכולל בתוכו את כל דלת הבחינות. בכל דלת הבחינות י' ק' ו' ק' ישנן בית נקבות. נקבה אחת שהיא המלכות, ונקבה שנייה שהיא הבינה. נכון מאוד. הנקבה שהיא המלכות, עליה היא, בתוכה יש גם את הבינה שעליה באה אור דחסדים. יוצא, שאם אנחנו מדברים מצד הרצונות, אין מלכות שיש בה השתוקקות המושכת אור חוכמה, מבלי שיש בה גם את הבינה. ולכן הבינה היא משהו חלקי מתוך, מתוך המלכות. כאשר אנחנו רוצים, ויש לנו אפשרות, כמו בצמצום ב', להבדיל, להפריד את התכונה הזאת של ההשפעה מתוך הרצון לקבל, כי השפעה לבדה לא עומדת, אלא רק במסגרת הרצון לקבל, אז אנחנו מקבלים אור דחסדים. לכן צריך לומר שהאור דחסדים הזה הוא אור חלקי מאור חוכמה. כאשר אנחנו רוצים לפעול את האור חוזר, צריכים להשתמש עם כוח הבינה, עם הרצון שלנו לומר, אני רוצה להשפיע ולא לקבל את האור. אז מופיע האור דחסדים. אז האור חוזר, הוא גורם לנו לפעול עם תכונת הבינה, ולכן הוא קורא לו ניצוץ. ניצוץ זה אור חלקי. לא כל אור חוזר אנחנו קוראים לו ניצוצים, אלא מתוך ההכאה אנחנו מקבלים איזושהי הערה מההכאה הזאת. מזה שסירבתי לקבל את הסעודה מחברי, שהכין לי מגדל מלא כל טוב, אבל אני מסרב. למה אני מסרב? כי אני רוצה להפעיל גם את מידת ההשפעה שלי. אני רוצה לפעול עם חברי במידת הטובות. אני רוצה שלא להיות מקבל לכם ביזיון, מקבל חמימות, אבל מתוך כך שאני לא במצב של אהבה, לא ביצר דבקות. וזה נקרא אור חלקי. אני מוכן לקבל אור חלקי. זה נקרא אור חוזר. על המובן הזה הוא מסביר לנו שזה נקרא אור חוזר. כי כאשר אנחנו לומדים בחלק זין על ניצוצים, אז אנחנו לומדים בכלל בצורה אחרת לגמרי. אנחנו אומרים שזה, אחרי כשהסתלק האור, נשאר לנו רשימה די התלבשות. רשימה ממה שהיה לי טעים אתמול, ממה שנהניתי. אז יש לי רשימה, נמצאת בתוכי,
שאני מרגיש עדיין את הטעם הזה במקצת. וכל טעם שאני מרגיש, גם אם הוא קצת, רק אם הוא רק רשימה, יש לו כלי ויש לו אור. וכלי בקדושה הוא תמיד אור חוזר. יש לי אור חוזר מועט כזה, כלי קטן, על אותו טעם קטן שנשאר לי מאתמול, שעכשיו אני מרגיש את מה שהיה לי אתמול. אז הכלי הזה, הוא מאיר למטה, וכל כלי לא יכול לעמוד בלי שיש בו איזושהי הערה, אפילו הערה מרחוק. אז לזה הוא קרא ניתוצין, לאותו חלק שהוא זיכרון, כמו כלי של הזיכרון של מה שהיה לי אתמול, שגם בו יש קצת הערה, אז ההערה החלקית הקטנה הזאת, בשבירת הכלים, אנחנו קוראים לזה התנוצצות, או ניתוצין. אבל המושג ניתוצין זה אור חלקי. עוד הוא קרא לניתוצין, לא רק כזה שמאיר וקובע אחר כך. אבל זה ניתוצין שבאים בקליפות. אבל ניתוצין של אור חוזר שהוא אור חלקי יכולים להישאר לעולם וצריכים להישאר לעולם. כי אור חוזר הזה שהוא ניצוץ, שהוא אור חלקי, שהוא אור התיקון, זה אותו אור שבא מצד הנברא, ומה שבא מצד הנברא הוא חלקי, כי אף פעם הוא לא מוליד את האור ממנו. כי יש שורש לאורות שהוא האינסוף. לכן אם הוא בא מהנברא, הוא צריך להיות אור חלקי. לכן האור חוזר, הוא קורא התנוצצות, או כמו המובן של ניצוצים. האור שבא לרצון לקבל הוא לא חלקי. אז לא, אני לא אקרא התנוצצות. לכן האור שבא מלמעלה, שבא מהמעציל, בכל מדרגה, הוא אור שלם. אבל האור שיבוא מלמטה, הוא חייב להיות חלקי. כי אין לי את הכוח כמו שיש לעליון. כי התחתון הוא בלתי שלם. אז אני אקרא לזה התנוצצות. פה, למקרה הפרטי שלנו, לאור חוזר הוא קורא התנוצצות. תכף נראה שזה אור שבא מההקעה. רק רציתי לתת מבט הרבה יותר רחב על מושג התנוצצות. כדי להבין שיש כזה אור שהוא שלם ויש אור שהוא התנוצצות. אותי, למה לא אומר? וכן הוא בסוף הבריאה, נעשה שם מסך אחר. הוא הסביר לנו בהמשך שההתנוצצות הזאת, כתוצאה מההתנוצצות שזה אור חלקי, עברו למטה, לעולם התחתון יותר, כלים ואורות. עצמות זה אורות. אז כלים ואורות. כשעבור כלים ואורות, אז הכלים והאורות הללו, גם לכלי יש אור, אחרת הוא לא היה קיים. אז יוצא שהעולם התחתון, בגלל שכל מה שהוא קיבל זה מהתנוצצות, אז הוא חלקי לעולם העליון, הוא לא דבר שלם. אז הוא אומר, גם בסוף הבריאה נעשה שם מסך אחר. מסביר באותי. כי כל עשר הספירות, דה הצילות נעתקו ונחתמו בעולם הבריאה. כמו שנדבר בדבור הסמוך. מה זה נעתקו ונחתמו? נעתקו זה כמו מעתיק דבר לדבר, ונחתמו זה כמו של בחינת זכר ונקבה. כמו חותם, חותמת, שמטביעה חותמה בשעבה, והיא כדמות העליון. אז זה כמו צלם ודמות. נעתקו ונחתמו. כמו שנדבר בדיבור הסמוך, ואם כך, גם המסך והמלכות נחתמו בעולם הבריאה. אז כל מה שיש בעולם העליון, יש גם בעולם התחתון. אז גם בעולם התחתון, בתחתית הבריאה, יש מלכות ומסך. וגם נוהג שם, אותו הזיווג דהקה. גם בעולם הבריאה, בתחתית עולם הבריאה, במלכות, גם שם, ינהג זיווג דהקה. אור העליון שנעשה עליו מסך, זאת אומרת כשהוא בא להעיר במלכות דבריאה, אז הוא מלובש בהגבלות שיש בהפרסה או בלבושי מוחין שבו ירדו האורות, ואז יש עליית אור חוזר מהמסך דבריאה. העולה מלביש ממסך ולמעלה לכל תת ספירות בעולם הבריאה. שאור חוזר הזה נעשה 10 כלים לעולם הבריאה, אשר עצמות אור של עולם הבריאה מתלבש בהם. אם כך,
מהי ההבדל בין אור חוזר של עולם הבריאה לאור חוזר של עולם הצילות? הרי גם במסך של עולם הצילות הייתה ירידה. הרי זה בציור רגע, שזה יותר מוחשי. אם אנחנו אומרים שיש לנו פה את עולם הצילות, ועולם לאחר עולם הצילות יש לנו את עולם הבריאה, ואחרי שנהיה פה כלי שלא חוזר, ולכלי שלא חוזר ירד אור, אז האור הזה לאחר מכן התפשט אור לאן? לעולם הבריאה. אז אם עולם הבריאה עומד פה, וגם פה יש מסך, וגם הוא עושה, כשמגיע אל עבור, עושה זיווג דרכה. וגם פה, בעולם הבריאה, גם יש מסך. ויש אור חוזר. אז מה ההבדל? מה ההבדל בין אור חוזר הזה של עולם הבריאה, לאור חוזר הזה של עולם הצילות? מה ההבדל ביניהם? הרי גם האור הזה, המסך הזה יקרה את האור, וגם המסך של הצילות יקרה את האור. אוקיי, כן, זה פחות או יותר התשובה. האור הזה שמגיע, הוא מגיע לעולם הבריאה עם לבוש. של ההתנוצצות הזאת, שהייתה לנו פה. כי האור הזה שיורד לפה, הוא לא אור כמו שהיה למעלה, הוא אור שונה, כי הוא אור שבא מהתנוצצות. הרי מההתנוצצות פה ירד אור וירדו כלים. והמסך שנעשה בעולם הבריאה, זה נכון, הוא מסך על בחינה ב' ולא על בחינה ג'. לכן האור חוזר שלו יהיה אחר. גם האור שמגיע אליו הוא אחר. הוא אור שירד דרך מסך, הוא לא אותו אור שהיה בעולם הצילות. לא אותו אור, לא אותו מסך. אבל אותם חוקים. גם פה יצטרך להיות לנו מבחינת מסך ובחינת אור חוזר ובחינת כלים, אבל האור חוזר הזה יהיה אור חוזר שונה מאשר אותו אור חוזר שיש לנו בעולם הבריאה. כן. המסך שונה בכך שיש בו פחות כוח. אין את אותו כוח שיש במסך של עולם הבריאה לכוח שיש בעולם האצילות. זה שהוא פחות? זה ההבדל? כן, הוא פחות, אבל מה זה אור פחות? זאת אומרת שהוא בא עם כלים כבר. הוא בא מלובש בכלים כתוצאה מזה שהוא עבר דרך מסך. האור לא בא כאור נקי בעולם. למשל, כשאתה מקבל אור דרך התפוח, אז הוא מלובש כבר בטעם של תפוח. ולא כל האורות הם אורות פשוטים. בכל עולם, האור בא מלובש לפי הכלים שמתאימים לאותו עולם. למשל בעולם הגשמי שלנו, אנחנו מקבלים את האורות האלוקיים דרך מופעים גשמיים שאותם אנחנו מקבלים דרך החושים. אנחנו צריכים לפרש אותם על ידי אור חוזר, שזה בא מהבורא יתברך. אבל זה בא לי דרך חברי שפועל פעולות כנגדי, דרך השמש, דרך הים, דרך המים, דרך דברים חיצוניים. כמובן שיש גם עולם רגשי, פנימי, מחשבתי, שגם שם, אז הכלים הם כלים מחשבתיים, או כלים רגשיים, אבל האור בא מלובש. אז גם בעולם הבריאה, הוא בא מלובש, בצורה של, למשל, אור חסדים, ולא אור חוכמה,
אור נשמה ולא אור חוכמה. כתוב למטה, כי יש מסע מבדיל בין זה לזה, ואין זה דומה לזה כלל. כמו שנדבר לפנינו, אשר הבחינה ד' הנקראת מלכות, שבה נעשה המסך, מתחלקת בעצמה לד' בחינות מסך. אשר בהן מתפעלות כל מיני שינויים והבדלות המופיעות בעולמות. ומסר את זה בחינה ג' משמש באצילות. מסר את זה בחינה ב' משמש בבריאה. מסר את זה בחינה א' ביצירה, כמו שהתבהר להלן. צריך לומר, שלכל עולם נצרכים בית שינויים, כאשר עוברים מעולם לעולם, של זמן ושל מקום. החוקים הם תמיד אותם חוקים. הזמן והמקום שונים בהתאם למקום, בהתאם למסך, סליחה. ובכל עולם ועולם הם אלה שיהיו שונים. מי יהיה שונה? הזמן והמקום. שבמה הם תלויים? במסך. החוקים, אותם חוקים, בכל העולמות. זמן, זה המסך שמעלה אור חוזר ממטה למעלה. הוא, המסך הזה, הוא גודר את השינוי מהרצון הקודם לרצון חדש. שזה מספר שינוי צורה. מקום, זה ההתפשטות של המלכות מנהווה, ממעלה למטה. על פי חוקי הזמן, על פי ההשקפה, על פי כמה שאני יכול. אז הוא גובל, הוא עושה את הגבול למעלה, כמה אפשר וכמה לא אפשר. אז המסך בראש, הוא נותן לנו את בחינת הזמן. זה כמו לבושי האור. והמקום, זה ההרגשים של אותו מסך. איך אני מרגיש את הדבר, זה המקום. ואיך אני חושב אותו, זה הזמן. אז בזה נדע על כל עולם ועולם. וכל אדם נמצא בעולם אחר. וכל אדם בתוך עצמו, יש בו כמה עולמות שהוא חי בהם. יש לפעמים שהוא חי בצורת מחשבה אחרת לגמרי, מאשר כשהוא עצמני למשל, כשהוא כועס. כשהוא נמצא בסביבה למשל של לימוד, הוא חושב באופן אחר ומרגיש באופן אחר, מאשר כשהוא נמצא למשל במקום עבודתו, בעבודה הגשמית שלו. יש לנו מטרה לייצב עולם רוחני בתוכנו, כדי שהמחשבה שלנו תפעל עם ערכים, עם יסודות של עולם שיש בו את הקדוש ברוך הוא עבורנו, שיש בו אהבה עבורנו, שיש בו התחברות. כי אם אנחנו הולכים לעולם העסקי הגשמי, שם החוקים הם אותם חוקים. אבל תפיסת העולם שלנו היא יותר פרטית, יותר נפרדת, יותר הישגית חיצונית מאשר העולם הפנימי, שעולם יותר שמבקש יותר אהבה. המחשבה היא אחרת. מה שנכון ולא נכון, או השיעורים שאנחנו מודדים שם, הם באופן אחר לגמרי. זה מה מבדיל בין עולם לעולם. ולכן אדם ישאל את עצמו, באיזה עולם אני רוצה לחיות? איך אני משכלל את עולמי? איך אני עולה מעולם לעולם? אני משתמש עם מסכים שונים, אני מייצר צורות מחשבות שונות, ועל ידי זה צורות הרגשים שונים. צורות הרגשים שונות. זה נקרא לעבור מעולם לעולם. ואדם יכול לעבור מעולם לעולם, והוא חי גם בעולמות שונים. ויש לנו כל הזמן אתגרים כאלה, שאנחנו מרגישים לפעמים, ברגע שאנחנו נמצאים בעולם אחר. ולפעמים אנחנו חיים בכמה רבדים בתוכנו, שאנחנו רואים את הגוף שלנו חי, ויש לנו הרגישים בגוף, בתפיסה הגופנית, ויש לנו גם הרגישים אחרים, שלא פעם אנחנו מתגעגעים אליהם ורוצים לחיות במקום הזה. זה העולם הפנימי יותר של האדם. ויש אנשים שחיים בעולמות הפנימיים האלה יותר, ויש אנשים שפחות יכולים להיות קשורים לעולם הפנימי הזה שלהם, אבל זה אתגר. זה אחד מהאתגרים שלנו, להיות יכולים לחיות בעולם פנימי, שהוא עולם יותר גבוה מאשר עולם חיצוני. שאלות חזרה. הסבר את המושג התנוצצות במובן רחב יותר מאשר אור חוזר. שאלה שנייה.
מכאן יש מסך גם בעולם הבריאה. ומה ההבדל בין עולם הבריאה לעולם למסך של עולם הבריאה למסך של עולם הצילות? שאלה שלישית, אם ישנם אותם חוקים בכל העולמות, על איזה פרמטרים משפיע המסך של הרביעית? הדגם בנפשך מספר עולמות והסבר במה זה תלוי, במה תלוי באיזה עולם אתה חי ומהו האתגר שלך מצד המציאות, מה האתגר מצד העבודה. עד כאן היום, תודה רבה.